בפרט. גם אנחנו כאן במרכז קיבלנו בסך הכל מה חמש אזעקות, ואתה כבר מבין מה היה קורה לו היה זה היה חמש אזעקות בשעה, איך החיים היו נראים כאן. גלעד, תודה, אנחנו נשוב אליך. עכשיו לעניין הבא, מאז תחילת מבצע עמוד ענן, נמצאת ישראל תחת מתקפת סייבר שלא הייתה כדוגמתה, ומסגרתה זו כבר למעלה, תקשיבו טוב, מ-44 מיליון תקיפות או ניסיונות כניסה עוינים לאתרי ממשל ואתרים ישראלים שונים. אנחנו רואים בוקר טוב לאופר קורנפלד, בוקר טוב. בוקר אור. וגם לדוקטור טל פאבל, שכם מומחים לענייני סייבר, רק נאמר, המונח הזה סייבר מתכוון, מדבר בעיקר על תקיפות אינטרנטיות והתגוננות מפני תקיפות כאלה. טל, תספר לנו קצת על הסיטואציה הזאת, מה קורה בתקיפות האלה, מה קורה בחזית הזאת? ובכן, אנחנו יכולים לראות למעשה השעות הראשונות לתחילתו של המבצע, מעין איזושהי זירה מקבילה. כלומר, באותה מידה שיש לנו את הזירה הפיזית של באמת טילים שנוחתים עלינו, שהמטרה שלהם זה ליצור א', נזק, אבל לא פחות מהנזק גם איום והפחדה, אנחנו יכולים לראות בדיוק את החזית הזאת שמתנהלת בסייבר, במרחב הקיברנטי, או הכי פשוט באינטרנט. תקיפות על אתרים ישראלים, אתרי אינטרנט. אז זה בא לידי ביטוי בכמה וכמה מובנים. בראש ובראשונה, באמת, תקיפות על אתרים ישראלים ברמה של מאות ואלפים, אבל זה אתרים פרטיים, זה אתרים אזרחיים, זה אתרים אולי קצת עסקיים, אתרים שלמה מצליחים לפרוץ אותם? כי הם ישנים ולא מוגנים. לחלוטין, כי רמת ההבטחה שלהם כנראה לא מי יודע מה. רגע, מי תוקף? זה סתם אנשים שמזדהים בפלסטינים? זה סתם אנשים משועממים? זה משהו מאורגן על ידי מדינות, ארגונים? בפועל זה גם וגם וגם, כיוון שזה התחיל מצבר של האקרים, או לפחות אנשים שמזהים את עצמם כהאקרים בודדים וקבוצות. אנונימוס סטייל כאלה? אנונימוס זה פרשה בפני עצמה, ואם אפשר אנחנו נרחיב על זה בהמשך, אבל האקרים שמזהים את עצמם כבודדים וקבוצות מרחבי המזרח התיכון, צפון אפריקה, אפילו מעזה, יש איזושהי קבוצה בשם גזה האקרטים שפועלת, גם היא קצת עבדה. הם תקפו גם אתרי ממשל ישראלים באופן מסיבי, היו שם הצלחות? היו אתרים שממש נפלו? לא. אתרי משמעות לא נפלו? ממש לא, וחשוב לציין שלמעשה הניסיונות שהיו כנגד אתרי ממשל, זה יותר ניסיונות מאורגנים, מה שדיברת על אנונימוס, שהם באמת ניסו לא בהכרח לחדור את אותם אתרים, שסביר להניח שאי אפשר לעשות דבר כזה, זה לא איזה אתרים פרטיים שרמת ההבטחה שלהם היא יחסית נמוכה, אבל מה שהם ניסו זה לשבש את הפעילות שלהם. מה שנקרא לעשות איזשהו פקק. באותה מידה שאם אנחנו נרצה ליצור תעבורה רבה, ואז לא ניתן יהיה להיכנס לאתר. זה בגדול. עופר, תגיד כמה, עכשיו, כהערכה מקצועית, זה חובבני המתקפות האלה? זה משהו שצריך להטריד אותנו? לא צריך להטריד בכלל. האמת שגם המספר הזה שנשמע כמו 44 מיליון, תחשוב על מחשב שמוציא ניסיונות, זה מספרים מגוחכים. האמת שאנחנו לא למרות שזה מתקפה חסרת תקדים, אנחנו נוטים להעצים את התהליכים האלה, אנחנו מוגנים לגמרי. גם הניסיונות לא היו ניסיונות השבטה, אלא ניסיונות לגוע בתוכן של אתרים, שהם בעיקר עובדים במישור התודעה, ולמרות שכן יש מלחמה אינטרנטית, היא יותר במישור התודעה מאשר במישור הפיזי. אבל גם אתה בטח יודע, אי אפשר להישאר שעננים, המתקפות הטובות באמת הן אלה שעוד לא גילינו אותן. נכון. וכבר ראינו פריצות או ניסיונות פריצה די מסיביים גם לצה"ל, גם לבנקים חשובים בארץ. כלומר, אולי עוד נגלה שכן קרו דברים. כן, אני אתן דוגמה. הייתי בחוץ לארץ וניגשה אליי אישה חביבה, ביקשה להשתמש במחשב שלי והיא מתקתקת במחשב האישי שלי, ופתאום קלטתי שזה אולי רעיון מטופש. וכשהגעתי הביתה באמת הסתבר שהיה שם מותקן סוס טרויאני. שהכניסה? כן. היא ידעה מי אתה? אני לא חושב שהיא ידעה מי הייתי, אני חושב תייר מזדמן באינטרנט. אז זה דוגמה לסוג הדברים שאתה מגלה אחר כך. אין לי מושג גם. אני מניח שהיא יותר התעניינה. עובד בשירות הוד מלכותן. האמת שאני מניח שהיא יותר התעניינה בחשבונות הבנק שלי או בסיסמאות שלי, מאשר בדברים אמיתיים או מסוכנים. אבל צריך לקחת בחשבון שלא רק הממשל מותקף, אלא גם נשים מותקפים. דרור, אתה יודע, אנחנו רוב המתקפות, רוב הדברים שרואים בימים האחרונים זה בעולמות ההסברה. זאת אומרת, דוחפים לך המון חומר, אומרים לה, אתם לא רואים את התמונה האמיתית. מנסים לשחק במשחק הזה פחות לגרום נזק ויותר לגרום איזושהי חדירה תודעתית מצד חמאס, ארגוני טרור אחרים בעזה, נכון? נכון, וגם מה שקורה זה שצהל, או לא יודע בדיוק מי הגוף שאחראי על זה, אני מניח זה פיקוד העורף, התכונן היטב לתהליך הזה. כלומר, אנחנו מוציאים המון חומר, מה שלא היה במלחמות קודמות. אנחנו עורכים ברמה אחרת לגמרי של תודעה ומוציאים המון חומר החוצה. כן, מצד שני, עדיין במישור התודעה יש הרבה יותר מוסלמים, הרבה יותר ערבים בעולם מאשר
אנחנו רואים בעולם הסייבר את עצמנו. אתה זה שאמרת קודם שבאינטרנט אין הבדל בין 1 ל-10 מיליארד, כי זה אותו אנטר, נכון? כן, אז מה זה משנה כמה יש? אבל לעומת זה ברשתות החברתיות יש הבדל מאוד גדול. אנחנו עוסקים בתודעה, כמה משתפים אותך, כמה רואים אותך. דרור מוטרד, כי המורה אמרה לו אתמול בבית ספר שלא יענה לשיחות מ-000 ו-999. מה? בבקשה, תסבירו לי מאיפה בא כל העניין הזה. טוב, קודם כל האיום הנתפס הוא לא האיום הנכון, כלומר, כאילו אם תענה ל-SMS, ידעו איפה אתה. טוב, לא יודעים איפה אתה אם אתה עונה ל-SMS, אבל כן יש איום קונקרטי שקשור לטלפונים סלולריים. אנשים מצלמים באייפונים שלהם נפילות, ובאייפונים האלה היום יש בכל מקום GPS, ואנחנו מספקים מידע, בלי לדעת את זה כמובן, לאויבים שכן מחפשים את המידע. עכשיו, אתה מסתכל ואתה אומר אצלך, אנחנו לא מפרסמים, לא אומרים איפה יש דברים, אבל המידע הזה זולג, באינטרנט הכל זולג. זה בהנחה שבקצה הרקטה גם יש משהו שיכול להתביית על GPS, וזה לא סתם משהו שהולך עליהם. האדם הבודד לא בסיכון, אבל המידע כן זולג כל הזמן. אגב, SMS'ים, אני אספר לכם שיש גם מיילים, והנה מייל שקיבל מישהו מהיושבים בשולחן הזה, אני לא אסגיר, לכל תושבי ישראלי, מנהיגיכם מהנים אתכם, צבא שלכם טועה בערכתו, כי הטילים והרקטה של גודל על קסאם היא 10,000 רקטה בלבד, טילי כיפת ברזל בדרכה לאזול, כל ההלות שלכם הבאות יהיו אפלות וחשוכות. הגיע ממשה רוטר? או מראש ונטילטור? אה, נכון, משה רוטר, אתה צודק. קיבלתי את זה גם כן. ומה עמדתך בעניין הזה? יש בזה סכנה, זה בא... שהם קורס עברי. כן, זה בא עם איזה סוסטוריאלי מקופל בפנים? לא, אבל אפרופו, היה גם את הסיפור הזה, איזשהו מייל שהגיע לכאורה מאיזשהו גוף ממסדי בכיר, שנסע בקרבו איזשהו attachment שהוא היה באמת נגוע. טוב, במילה, אתה יודע, אנחנו כאילו רק סופגים, יש גם מתקפות ישראליות על עזה, על חמאס, על האתרים שלהם, הרי אנחנו בוודאי יכולים לעשות את זה מהצד הזה, באותה קלות שזה נעשה מהצד השני. כל הנושא הזה של תקיפות ישראליות לאורך השנים, אז הם בעיקר תגובות של נגד. כלומר, אנחנו רואים את זה, ראינו את זה גם בעופרת יצוקה. היו תגובות, אבל הן היו תגובות של מענה ל... גם הפעם אנחנו ראינו אתמול בערב היה איזשהו אירוע נקודתי של האקר ישראלי שפרץ לספקית האינטרנט המרכזית ברשות, ומשם לקח את נתונים, פרסם אותם החוצה. ידוע לכם בקצרה על ניסיונות פריצה לתשתיות ישראליות? מים, חשמל, תחבורה, תעופה? זה לא, היו שלל דיווחים בטוויטר שמיוחסים לאנונימוס על לכאורה, באמת לכאורה, ניסיונות שלהם לבצע חדירה למחשבים המרכזיים של בנק ירושלים, של משרד החוץ, דברים כאלה. אבל...